נושא השיעור שלנו היום, חילוק מספרים עשרוניים במאונח עם שארית. זהו השיעור השלישי ברצף השיעורים שלנו בחילוק מספרים עשרוניים. מטרת השיעור, נלמד כיצד לחלק את השארית ולהפוך אותה למספר עשרוני. מה קורה בעצם כשבמנה שלנו יש שארית? אז בואו נפתור את התרגיל. יש לנו את התרגיל 59 לחלק ל-2. יש לנו שתי דרכים שאנחנו יודעים לפתור את התרגיל הזה. הדרך הראשונה חילוק מקוצר והדרך השנייה חילוק ארוך. בואו נתחיל מהחילוק המקוצר שלנו. 59 לחלק ל-2, אני מתחילה מספרת העשרות. כמה פעמים 2 נכנס ב5, פעמיים, ויש לנו שארית אחת. את השארית אנחנו נכתוב לפני הספרה הבאה, לכן נכתוב את זה כאן, ויש לנו כרגע מספר חדש להתייחס אליו, 19. כמה פעמים 2 נכנס ב19, 9 פעמים, ויש לנו שארית, שארית שלנו היא 1. כלומר, 59 לחלק ל-2 שווה 29 עם שארית 1. כשמקבלים בתרגיל חילוק תוצאה שיש בה שארית, אפשר לחלק גם את השארית ולקבל את התוצאה במספר עשרוני. בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. חוזרים לתרגיל, 59 לחלק ל-2, אני ממשיכה בדרך הקצרה שלי. כמה פעמים 2 נכנס ב5, פעמיים עם שארית 1. עכשיו אנחנו מתייחסים למספר 19. כמה פעמים 2 נכנס ב19, 9 פעמים, ויש לנו שארית. מה אנחנו עושים עם זה כדי להתייחס למספר כמספר עשרוני? אני את 59, את המחולק שלי, אשנה לו את דרך הרישום, אבל לא את הערך המספרי. מה זאת אומרת? ל-59 אני אוסיף נקודה עשרונית, ואת הספרה 0 בעשיריות. ערך המספר נשאר כמו שהיה. יש לנו 59 שלמים. פשוט הרישום משתנה. איך זה עוזר לנו? בדקנו כמה פעמים 2 נכנס ב19 וראינו ש9 פעמים, אבל יש לנו שארית. את השארית 1 אנחנו נכתוב לפני הספרה 0, והנה לנו מספר חדש להתייחס אליו. 10 לחלק ל-2 שווה 5. אני שומרת על הנקודה העשרונית בדיוק במקום הנכון. אם עברנו פה לעשיריות, גם פה אנחנו נציין את הנקודה העשרונית, והמנה שלנו כבר ללא שארית, אלא 59 לחלק ל-2 שווה 29.5. בואו נפתור את זה עם חילוק ארוך. מזכירה לכם, החוכמה מלווה אותנו לכל אורך הדרך, ואנחנו נתחיל. 5 לחלק ל-2 שווה 2. עוברים לכפל. 2 כפול 2 שווה 4. מחסירים. 5 פחות 4 שווה 1. ומורידים את ה9. ממשיכים, חוזרים לחילוק. 19 לחלק ל-2 שווה 9. 9 כפול 2 שווה 18. 19 פחות 18 אנחנו מחסירים כרגע. שווה 1. וגם כאן נשארנו עם 1 ואנחנו רוצים להמשיך הלאה. מה שאנחנו עושים, חוזרים למחולק, מוסיפים לו נקודה עשרונית, מוסיפים את הספרה 0 בעשיריות, ועכשיו אנחנו יכולים להוריד את ה-0 למטה. 10 לחלק ל-2, אנחנו כמובן לא שוכחים את הנקודה העשרונית, מציינים אותה במנה שלי. 10 לחלק ל-2, חזרנו לחילוק, שווה 5. 5 כפול 2 שווה 10. 10 פחות 10 שווה 0. וסיימנו את התרגיל. קיבלנו 29.5. בואו נפתור תרגיל נוסף. 54 לחלק ל-5, גם אותו נפתור בשתי הדרכים. נתחיל עם חילוק מקוצר. כמה פעמים 5 נכנס ב5? פעם אחת ואין לנו שארית, לכן ל4 נותר לנו להתייחס כאל 4. כמה פעמים 5 נכנס ב4? 0 פעמים, ואנחנו כן רוצים להמשיך הלאה, לכן ל54 למחולק שלי נוסיף נקודה עשרונית
ואת הספרה 0. כמובן נוסיף גם את הנקודה העשרונית במנה. עכשיו את השארית שלי אנחנו נכתוב לפני האפס. אני מזכירה לכם 5 נכנס ב-4 0 פעמים ויש לנו שארית 4. נתייחס עכשיו למספר 40. 40 לחלק ל-5 שווה 8 והמנה שלנו היא 10.8. נעבור לאותו תרגיל בחילוק ארוך. 54 לחלק ל-5, מתחילים מחילוק, 5 לחלק ל-5 שווה 1, כפל 1 כפול 5 שווה 5, אנחנו מחסירים ומורידים את ה-4. גם פה 4 לחלק ל-5, אני חוזרת לחילוק, 4 לחלק ל-5 שווה 0, 0 כפול 5 שווה 0, מחסירים ואין לי את מה להוריד. לכן 54 אני מוסיפה לו נקודה עשרונית ואת הספרה 0 במקום העשיריות. 54 ו-54.0 יש להם את אותו ערך בדיוק, לא שיניתי פה שום דבר. אני מציינת את הנקודה העשרונית גם במנה כדי לא לשכוח אחר כך, ואני מורידה את ה-0 למטה. חוזרת לחילוק, 40 לחלק ל-5 שווה 8, כפל 8 כפול 5 שווה 40, מחסירים, הגעתי ל-0 ואין לי צורך להמשיך יותר מזה. גם כאן הגענו למנה 10.8. בואו נעבור עכשיו לשאלה מילולית. המורה לאומנות קיבלה סרט קישוט באורך 128 מטרים וחצי, נקודה 5, והייתה צריכה לחלק ל4 קירות באופן שווה. כמה מטר סרט היה לכל קיר? בשלב הראשון אנחנו צריכים להבין איזה תרגיל אנחנו צריכים למצוא כדי לחשב ולהגיע לפתרון. מאחר ומדובר פה על חלוקה לחלקים שווים, התרגיל שלנו הוא תרגיל חילוק. אורך הסרט לחלק ל4 קירות. זאת אומרת, התרגיל שלנו הוא 128.5 לחלק ל4. בואו נפתור אותו. נתחיל מהדרך המקוצרת. אני מתחילה כמובן מספרת המאות, כמה פעמים 4 נכנס ב1, 0 פעמים, לכן אני אתייחס למספר 12. 12 לחלק ל4 שווה 3. אין לי שארית, אני ממשיכה ל8. 8 לחלק ל4, 2. גם כאן אין לי שארית. אני אשים לב לנקודה העשרונית ואציין אותה גם במנה. אני ממשיכה. 5 לחלק ל4 שווה פעם 1. יש לי שארית. איך אנחנו נציין את השארית? אנחנו נוסיף 0 במקום המאיות. יש לי 128.50 שהערך שלו נשמר, הערך המחולק שלי נשמר בדיוק אותו דבר. מה שזה עזר לי, אני יכולה להוסיף את השארית לפני הספרה 0. השארית שלי היא 1, ואני מתייחסת למספר 10. 10 לחלק ל4. כמה פעמים 4 נכנס ב10? פעמיים. ועדיין יש לי שארית. אז אני אוסיף עוד 0 לאלפיות. שוב, ערך המחולק שלי לא השתנה. אציין את השארית שהייתה לי מקודם לפני ה-0, ועכשיו אני מתייחסת למספר 20 לחלק ל4, שווה 5. זאת אומרת ש128.5 לחלק ל4 שווה 32.125. בואו נפתור את זה עכשיו בחילוק ארוך. מתחילים בחילוק. אנחנו כבר יודעים ש4 ב1 נכנס 0 פעמים, לכן אני ישר מתייחסת למספר 12. 12 לחלק ל4 שווה 3, עוברים לכפל, 3 כפול 4 שווה 12, מחסירים, ההפרש הוא 0 ומורידים את ספרת ה8 למטה. 8 לחלק ל4 שווה 2, עוברים לכפל, 2 כפול 4 שווה 8, מחסירים, ההפרש שלי הוא 0, ואנחנו רגע נציין את הנקודה העשרונית במנה ונוריד את ה5 למטה.
5 לחלק ל-4, כמה פעמים 4 נכנס ב-5? פעם אחת, זה היה החילוק, ואני ממשיכה לכפל. 1 כפול 4 שווה 4, מחסירים, מקבלים 1, ולא נותר לנו את מה להוריד. לכן אנחנו נוסיף את הספרה 0, שוב ערך המחולק לא משתנה לנו, אז אנחנו יכולים לעשות את זה. מורידים את ה-0 למטה. 10 לחלק ל-4 שווה 2 עם שארית. תכף נראה, אנחנו ממשיכים. לכפל 2 כפול 4 שווה 8, 10 פחות 8 שווה 2, ואנחנו נוסיף עוד 0 כדי שנוכל להוריד אותו למטה, ולהמשיך לתרגיל. 20 לחלק ל-4 שווה 5, נמשיך לכפל, 5 כפול 4 שווה 20, וכשנחסיר 20 פחות 20, נקבל את ההפרש 0, ולא נותר לנו לאן להמשיך. אז בואו נסכם. בכדי לפתור תרגילי חילוק עם שארית ולקבל מנה במספר עשרוני, נוסיף את הספרה 0 מימין לנקודה העשרונית במחולק שלנו, כך שערך המספר לא משתנה. מקווה שנהניתם ולמדתם. ניפגש בשיעור הבא.